בינתיים כמה קילומטרים משם גם אומן הטלפתיה ליאור סושארד מגיע לפגישה עסקית. גם סושארד מטייל את יכולותיו לעולם העסקים, אבל באופן שונה לגמרי. אנחנו בעצם חושפים בפניהם את כל המראה החדש של המוצרים שלנו על המדפים. אף אחד לא ראה את זה? אף אחד לא ראה את זה. לא. בכנס המפיצים הקרוב של חברת הקוסמטיקה הזאת, סושארד יעביר דרך המופע שלו, מסרים שהחברה רוצה להטמיע אצל סוכני המחירות שלה. יש לי כבר כמה רעיונות בשבילך. המטרה שלנו היא בעצם, מעבר למצגות הלכאורה יותר משעממות ואסטרטגיות, למצוא בעצם דרך אחרת להעביר למפיצים את המסרים של המהלך הזה של החלפת האריזות, וזה בעצם האתגר שעומד בפני יור. ישיבה עסקית לכל דבר מפגין ליור לפני מארגני הכנס יכולות שלא מהעולם הזה. עכשיו, את הולכת להחזיק, להרגיש את יותר ויותר נמשכת אחורה, עוד יותר, עוד יותר. החברה לא רוצה שתעשה קסמים לאנשים. לא מעניין את החברה שאתה הצלחת להפוך את ה... שהצלחת להזיז אותה אחורה. מעניין אותם, דבר אחד בלבד, שהשם של החברה ייקלט במוח של הזכיינים, של הלקוחות שלהם. אז איך הוא עושה את זה? הרבה פחות מורכב ממה שזה נראה. 72 מספר שאתה חשבת עליו. קוראים לזה אינפוטיינר. שילוב בין אינפורמציה, אינטרטיימנט.